זה נשים עולה. את זה אני מעיד בשירותים. זה הסימן שלי, הלו. אתה רוצה לנצא אותך. אמא שלי כאן מסתגשת. אני אפרק אותך. שר, במשרד של מי את עובדת? שר רוצה משז? שר רוצה משז? אני מבקשת גם לא קיבלתי שום דבר. המורה, אני לא קיבלתי את ה... אישורים, אישור בריאות, אישור ספרטה, אין לי בו הכל. המורה, אני לא קיבלתי את האישור לצאת יום ראשון. אתה לא היית פה, אתה יותר לא פה מאשר פה. נכון, אבל זה בגלל מחלות לב. למה? זה אירוע אחד גדול. תהיה לו לבריאות, יא זבל יחרה. יש קטלה. יו, אני יכול. לא תיקח את האישור. שחר, בוא הנה. בוא הנה, בוא. שחר, אמא שלך קוראים רחל? גם לי. שחר, יניב. די, אתה בחד עם משפט. יא.